אני אבי עידן. הוצאתי ספר שמלמד אנשים איך למכור את עצמם, את הרעיונות שלהם, כל דבר שהם בוחרים. ואני בעצמי, מייל מכירה אחת שהכנתי לעצמי, לקח לי 4 שעות כדי ללחוץ על הסנד. אני חושב שאני לוחם. לאו דווקא לוחם במובן הצבאי של העניין, למרות שהייתי לוחם גם בצבא. אבל יותר במובן של ללחום בחיים, במציאות. אני אחד שהלך עם הזרם. תמיד רציתי להגשים ולהגיע ולהשיג הכי הרבה שיכול ולהגיע הכי רחוק שאפשר. היה לי עסק, מאוד מצליח בדרך שבה אני הלך. וזה היה חיבור לאחת החברות הציבוריות בארץ שהתעסקו כלכלית ואיתם גרפו הרבה אנשים אחרים. מצאתי עצמי נאבק על להחזיק את החברה עוד חודש ועוד חודש, ונהיו חובות מטורפים שנפלו עליי. הרגע הכי נמוך זה הרגע שאני יודע שהמזכירות האלו, שתי מזכירות, אחת בכניסה הכללית ואחת שלי, הן מקבלות משכורת, והן לא יודעות שהבוס שלהן אין לו כסף לקנות ארוחת צהריים. אז אני אספר סיפורים, כאילו, למה אני לא אוכל כרגע, אני כל בסדר. ולא אני והשותף, ולא השותף השלישי, שהיום, עד היום הוא שותף שלי בעסק. לא היה לנו מושג מאיפה אנחנו קונים לעצמנו סנדוויץ' לרמה הזאת. היינו רעבים בטירוף. ולהמשיך את יום העבודה, כשאתה במצב הזה, ולחייך, ולנסות להמשיך הלאה, היה לא פשוט בכלל. כולם קיבלו משכורות. אני לא קיבלתי משכורות כמה חודשים טובים. ולא רק זה, גם שילמתי את כל מה שהיה לי, אם זה הבית, אם זה הרכבים, הכל, הכל. שמתי הכל בשביל לנסות להחזיק את העסק, זה היה טעות. אבל זה מגיע לרמה ש... זהו, שכבר אין לך מאיפה ללכת. אתה זוכר? טרמפ אחד שלקח לי ששינה את כל העניין הזה. לקחתי בחור טרמפיסט שהכיר אותי, הוא היה סטודנט שלי באחד הפעמים, והוא לקח אותי טרמפ, לקחתי אני אותו טרמפ כי הוא רצה להגיע לנשים. בינתיים הוא סיפר לי ציפור חייו, והוא סיפר לי שהיה לו גיס שהיה שותף שלו, והוא הפסיד בעסק הזה 1.5 מיליון שקל, הוא מצא אותו מעצמו בחבות של 1.5 מיליון שקל, נסגר העסק, ולקח לו 7 שנים לצאת מזה. עכשיו הוא סיפר לי על השתלשות של עניינים, מה הוא עשה, הוא עבד כשכיר תקופה ארוכה וכל זה. והוא לא מבין על מי הוא מדבר ובא הסיטואציה. זאת אומרת, הוא חושב שאני טייקון. הוא חושב שאני הכי מצליח בעולם, כי הפוזה נשארה. אנשים לא האמינו באיזו סיטואציה אני נמצא. והוא מספר לי את זה ככה לתומו. ואני שומע את זה, ובאותו רגע נפלה לי החלטה, אמרתי, אוקיי, אם לקח לו 7 שנים להתאושש, היא צריכה לקחת שנה. ובאותו רגע החלטתי להיאבק, לסגור את העסק, לסגור את החובות ולצאת מחדש, כמו אוף חול. פשוט תתרומם. וזה היה הרגע המכונן, הטרמפ הזה, הוא לא ידע כמה שינוי הוא חולל בחיי, בשיחה פשוטה, גם בכיתי. זה לא פשוט. אתה רואה, עמל שנים נחרב, אתה מנסה לאחז בכוח מה שיש ולהאמין שיהיה בסדר, וזה לא נהיה בסדר. מין טיפ קטן שנותן להרבה אנשים אחרים, כשיש ספק, אין ספק, כשזה לא בסדר, זה לא בסדר, תעצרו. מזל שהתחלתי לבנות מחדש, כי זה יכל להגיע יותר רחוק. עצרנו ובנינו. אז רגע אחד מתוך תהליך הבנייה מחדש, אחרי ההתרסקות הכללית, זה היה קודם כל שהבנתי, יש חוק קטן שתמיד אמרתי לאנשים, אתה יכול לאבד הכל, תאבד כסף, תאבד מה שאתה רוצה, אף פעם אל תאבד את היכולת להסתכל עליו, אתה יכול להרוויח כסף. זאת אומרת, תמיד תדע לייצר כסף, כי כל הקטסטרופות יעברו, הזמן יעבור יחד איתם. אם תדע לייצר כסף, אתה יכול לצאת מכל משבר. ותמיד ידעתי למכור. ואמרתי, אוקיי, אז אני יוצא עכשיו למכור, אז אני אמכור מחדש את עצמי. ואז החלטתי לקחת את הספר ברצינות. סוף סוף החלטתי למכור לא את העסק, לא שום דבר אחר, למכור את אבי עידן. ופה התחיל השינוי. עכשיו אני המותג, אני העסק, אני הכל. זה לא יכול להתרסק, זה לא יכול ללכת, זה לא עולה הרבה כסף. שאלתי את אשתי, אני מסתפק בקצת אוכל, אפילו סנדוויץ' עם שוקולד יכול לעזור. וזה כיף. כיף. אז הספר היה פשוט חלק מהתוכנית שלי איך לצאת מכל המשבר. שאף אחד לא יודע עליי. יש כאן אנשים שכן יודעים, אבל אספר לכם מה עשיתי יום אחד בשיא השיא של המשבר, שידעתי שאני כבר לא יכול לג'נגל. בשביל זה צריך אומץ מטורף.
לדעתי לפחות. זהו, כשהבנתי שאין לי מוצא, אני חייב כסף, אני חייב אותו מהר, אני חייב לענות על ההסכמים שאיתם הגעתי עם עורכי דין שונים בשביל לצאת מזה, כי הנחיתי את העורך דין שלי לסגור הסכמים עם כולם, עם כל האנשים, והוא שאל אותי מאיפה כסף, אמרתי לא תדאג, אבל לא היה לי מאיפה. והבנתי שאני כבר זהו, ניסיתי כל מיני כיוונים רגילים ולא הצלחתי, וזה הרגע שישבתי מול המחשב וכתבתי מייל לאנשים שהכרתי ואהבתי, שהעריכו אותי וחשבו שאני נמצא באיזשהו מקום מסוים בחיים, ולא דמיינו שאני נמצא במקום אחר. ואני גומר לכתוב, מסיים לכתוב את המייל, צירפתי אליו את ההסכמים הסרוקים, ולקח לי אולי 4 שעות ללחוץ סנד. ואז עשיתי את זה, לחצתי סנד, זו הייתה בקשה שאנשים בואו תעזרו לי, אני צריך הלוואה מכל אחד מכם, אני מבטיח להחזיר אותה, סדר גודל שכל אחד משהו יכול. לחצתי סנד, ניתקתי את הטלפונים מהבית, סגרתי את הפלאפון והלכתי לישון, הלכתי לישון ליומיים. וכשהתעוררתי בחזרה לחיים, כי כבר... אז קיבלתי הרבה הודעות, הרבה מיילים של משוגע, למה לא סיפרת לנו? וגיליתי את האהבה של האנשים. וזה... פצצה, זה היה מדהים. קיבלתי תמיכה, קיבלתי עזרה, וזה מדהים.